אז שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, סדרת ההרצאות שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה, כל שני וחמישי כאן בזום. כל הבוקר אני שומעת מטוסי קרב טסים מעל ראשי. התקיפות של ישראל בלבנון ובעזה ממשיכות וממשיכות להרוג אזרחים וילדים. בגדה המערבית, האלימות המשולבת של הצבא והמתנחלים גואה הרבה מעבר למצור ההזוי בכפר קוסרה, בו עומדים שני גדודי צה"ל לכאורה חסרי אונים, ולמעשה כדי לתמוך ולאפשר את השתוללות המתנחלים. בתוך כל אלה גם אזרחי ישראל הפלסטינים מקבלים תזכורות חוזרות ונשנות לכך שהם נתונים תמיד לעליונות יהודית. הגזענות כלפי צוותי רפואה בבית החולים רמב"ם הובילה לגינוי ותמיכה מקיר לקיר, אבל לא לשינוי של ממש במעמדם או בביטחונם של צוותי הרפואה. בין השאר, ניכרת הפקרתה של החברה הערבית הפלסטינית בתוך ישראל במסעות השפלה שעורכת משטרת בן גביר. השבוע כללו אלה את הבאתם של חתן וכלה ביום חתונתם ובבגדי כלולותיהם לתחנת המשטרה, וגם פשיטה אלימה של מג"ב על חתונה אחרת באום אל-פחם, בה נכפתו האורחים כשהם שכובים על הרצפה, בעוד השוטרים מתנהלים ביניהם ואוכלים מן התקרובת. נדמה אולם שאין דבר שמסמן יותר את הפקרתם של אזרחי ישראל הפלסטינים מאשר הפשיעה והרצח בחברה הערבית. אל מול ההפקרה הזאת מנסים ארגוני החברה האזרחית להתמודד עם מציאות בלתי אפשרית. אחת מההתארגנויות האלה היא חיראק, תנועת נשות טמרה. לספר לנו על התנועה ולהציע ניתוח של המצב, הזמנו את רנין דיאב, פעילה חברתית מטמרה, בעלת תואר שני באנתרופולוגיה מאוניברסיטת חיפה, ממייסדות והפעילות המרכזיות בחיראק. תודה רבה רנין שהצטרפת אלינו, שהגעת אלינו. כנהוג אצלנו, רנין תדבר במשך 8 דקות, ולאחר מכן נפתח את הצ'אט לשאלות. תודה רבה רנין שהצטרפת אלינו, הבמה שלך. תודה רבה, תודה לכם על ההזדמנות, באמת. ותרשו לי להגיד שלום לעמליה סער, המנחה שלי לתזה באוניברסיטה, ואני רואה גם את דוקטור חדווה גם, וציפי גם, אז וואו, מרגש. עכשיו אני המרצה, כן? אז ככה, חיראק נוסד לפני 2 אחרי הרצח של אחמד דיאב. אחמד דיאב הוא קרוב משפחה, ומה שקרה אז היה מאוד מזעזע וקשה, ואחרי ההלוויה הוחלט באופן רשמי שאנחנו יוצאים להפגנה, אבל הגברים באיזשהו שלב החליטו שהם לא יוצאים להפגנה, והמשטרה לחצה עליהם שלא לעשות הפגנה, ואמרה להם שאנחנו רוצים להרגיע את המצב, לכן עדיף לא לצאת להפגנה. אני זוכרת את עצמי עומדת שם אחרי ההלוויה ושומעת בכי מאימא של אמיר שנרצח רק לפני 3 חודשים מהרצח של אחמד, והיא בוכה ואומרת שאנחנו צריכות לצאת, לצעוק, להוציא את מה שאנחנו מרגישות, ואז אמרתי לא משנה מה החליטו, עכשיו אני אומרת ובקול רם אמרתי אני יורדת להפגנה, כל מי שמרגישה שהיא רוצה להיות לידי, מי שמרגישה שהיא רוצה לצעוק, רוצה לשנות, אז בואו ביחד נצא להפגנה משותפת, וזה מה שקרה. אחר כך באמת אחרי ההפגנה נוצר וואטסאפ, עשינו וואטסאפ לכל מי שרוצה להיות חלק מהחיראק, ומשם התחלנו. היום אנחנו קבוצת וואטסאפ גדולה שיש בה יותר מ-600 אישה. בנוסף לוואטסאפ הגדול יש לנו גם קבוצה יותר גרעינית שבה אנחנו מחליטות ומתיישבות ונפגשות ומחליטות על הצעדים שאנחנו רוצות לעשות בחיראק. זה בכללי איך אנחנו עובדות. יש לנו את הקבוצה הגרעינית ויש לנו עוד קבוצה יותר מורחבת של עוד פעילות שהן יותר פעילות מאשר קבוצת הנשים הגדולה, ויש את הקבוצה הכי גדולה שיש בה את כל האנשים מטמרה שרוצות להצטרף. ומאז נוסד החיראק אנחנו עושות כל מיני פעילויות שקשורות לפשיעה. מצד אחד אנחנו עושות פעילויות חברתיות שקשורות להעלאת מודעות, ומצד שני אנחנו גם עושות את החלק היותר אקטיביסטי של הפגנות, מחאות וכל זה.
אני רוצה בכמה דקות שיש לי דווקא ככה להדגיש את האתגרים שאנחנו חוות בחיראק, במיוחד אם אנחנו מדברות על העיניים על עזה, אז כל מה שקשור למה שקורה בסביבה, מה שקורה בישראל, בזמן שאנחנו מנסות להתארגן ולהפגין ולעשות משהו כנגד הפשיעה בחברה הערבית. אז באמת ברגע שיש מלחמה בחוץ, אנחנו מרגישות את זה על בשרנו, ואנחנו מתקשות מאוד בלארגן את עצמנו ולצאת להפגנות או לכל פעילות אחרת, כי זה מפחיד נורא. ואני אסביר את זה בכך. בפעם הראשונה שרצינו להפגין, אני הלכתי לתחנת המשטרה וביקשתי אישור להפגנה, ואז ישבו איתי השוטרים. אז תחשבו על אישה שנכנסת לתחנת משטרה ומוקפת בשוטרים, ואז התחילו להגיד לי, תקשיבי, אם מניפים את דגל פלסטין, את עוצרים אותך. אם מניפים דגל שחור, זה סימן שאת בעד דאעש, ואז גם עוצרים אותך. והגידו לאיים עליי בכל מיני דברים, כדי שאני אבקש מהבנות שאנחנו לא נעשה את ההפגנה, וזה עבר לנשים שבתמרה, ואז התחילו לשאול אותנו, זה נכון שאם במידה ויקרה משהו אז יעצרו מי שנמצא בהפגנה? אז זו הדרך של המערכת לאיים על כל מי שמנסה לצאת כנגד מה שקורה בפועל. זה מצד אחד, ומצד שני, וזה גם לא פחות מאתגר, זה המערכת הפטריארכלית שאנחנו חיות בה, שגם המשטרה משתמשת בזה, בכלי הזה, ומאיימת עלינו דרך ההורים שלנו, דרך האבא, האח, הבעל, ומתקשרים לגברים שבסביבה שלנו, מנסים להרגיע אותנו דרכם. נגיד התקשרו לבעלי ואמרו לו, תקשיב, תבקש ממנה לשבת בבית, עדיף לכם, זה מסוכן, זה קשה, נה, וככה מנסים להפעיל לחץ עלינו. אז זה אחד האתגרים הכי קשים, גם החברה הקולוניאלית וגם הפטריארכלית, שמשני צדדים מפעילים עלינו לחץ להפסיק ולעצור ולא לעשות כלום. מקרה אחר שקרה לנו זה שאחרי הרצח של ופאא, אם שמעתם, אז ופאא נרצחה לפני כמה חודשים בבית שלה בזמן שתלתה כביסה, נרצחה, ואז אחרי ההפגנה ירדנו לכביש 70, אם אתם לא מכירים, אז כביש 70 זה כביש שמחבר בין חיפה, נשר ותמרה וממשיך עד לאח יהוד וצפונה. ואז החלטנו שאנחנו לא עושות את ההפגנה רק בתוך תמרה, אנחנו רוצות להמשיך במחאה ולצאת לכביש הראשי, שאנשים יראו שאנחנו חווים משהו. ואז יצאנו לרחוב שם, היינו 9 סך הכל, ואני זוכרת שבאה ניידת משטרה ועצרה מאחורה, וכזה כל הזמן הסתכלו עלינו מה אנחנו עושות. אחרי שהכל הסתיים, אני מקבלת טלפון, אני רגילה לקבל טלפון מהמשטרה אחרי כל פעילות, ואז איים עליי ואמר לי, תקשיבי, הפעם הרשיתי לך, כי אתם אחרי הרצח של ופאא, ואני מבין שאתם לא מעכלות וזה קשה, אז לכן הרשיתי לכם להיות על הכביש, אבל פעם הבאה, אם את עושה את זה, אני עוצר אותך. אז אמרתי לו, תקשיב, מבחינה חוקית, אני לפי החוק, אני לא עברתי על החוק, גם כשהיו החטופים ויצאו לרחובות ועמדו אנשים וצעקו והיה מותר, אז אני חושבת שגם לנו מותר לעמוד על הכביש, אנחנו לא ירדנו לכביש, לא עשינו, אז מותר לנו, אבל בכל זאת הוא איים עליי ואמר לי אם זה קורה שוב, אז אני עוצר אותך, ואז באיזשהו שלב את מתחילה להרגיש כאילו שאת, כל מה שאת עושה, כל צעד שאתם הולכות לעשות, יש מצב שיתקשרו, יאיימו, ואז מכניס אותנו למעגל של פחד. האם אנחנו נחליט כן להמשיך ולעשות דברים, או שעדיף לנו לשבת בצד. אני זוכרת גם אחת המתנדבות שלנו גם עלתה לשידור במכאן, ואז דיברה על החיראק, ואז התקשרו אליה מהמשטרה ואמרו לה, תקשיבי, את עורכת דין, עדיף לך להיות בתפקיד שלך, ותעזבי אותך מהחיראק.
אז כל הזמן הם לוחצים עלינו של להפסיק ולא להמשיך עם הפעילות שלנו בתוך החברה ובתוך תמרה במיוחד. אני רני, חרגתי? לא, לא, בסדר, אבל בואי נפתח את זה כבר לשאלות ונמשיך אוקיי. את הדברים. אולי אני אשאל את השאלה הראשונה, שגם דיברנו על זה קודם. למה חשוב בעינייך, בעיניכן, שתהיה התנגדות שהיא ממוקדת של נשים, ולא, את יכולה להסביר מה החשיבות של ההתנגדות של נשים, או התנגדות פמיניסטית? שאלה מעולה. אני חושבת, ברגע שאני שמעתי את הנשים, הסבתא של אמיר, אימא של אמיר, מבקשות שהן יצאו לרחוב, אני הבנתי שהנשים יש להן מה להגיד, רוצות להגיד, הן צריכות את הבמה, והן רוצות להוציא את הקול שלהן החוצה. אני חושבת שנשים, לצערי הרב, אני יודעת שרצח או לאבד בן משפחה זה מאוד קשה, אבל מי שבאמת מרגיש את זה יותר לעומק וחווה את זה הרבה זמן זה נשים, גם אם זה הדודה, גם זה האחות, גם האימא, אז לכן חשוב מאוד שהם גם יוציאו את מה שהם חושבות, וחשוב לי לציין שגם בקבלת ההחלטות אין שום אישה, וזה לצערי הרב מוציא כזה דעה או זווית ראייה חשובה מאוד שאישה יכולה להביא. ברגע שנמצאים רק גברים, לצערי הרב, זה הולך יותר לסדר הפוליטי של בואו נסיים עם זה, מחר יש לנו עוד בחירות, אז בואו נעצור את זה פה, שזה לא יאיים על הבחירות שלנו, אז בואו נחליט שאנחנו מסיימים את זה פה. אישה תלך עם זה עד הסוף. תודה. שואל עידו, אומר תודה על הפעילות שלכם ועל הדברים המעניינים, אבל הוא אומר, נראה שדווקא לנשים יש דרגת חופש אולי יותר גדולה למחאה, שהמשטרה יותר חוששת לדכא מחאה של נשים באלימות, אולי. אני רואה שאת אומרת לא, אבל אני רק... האם את סבורה שניתן לנצל את החופש היחסי הזה כדי להרחיב את מעגלי המחאה, ואולי למי? איך ולמי? אוקיי, אני חייבת להגיד שוב פעם שהמשטרה משתמשת בכללים של החברה הפטריארכלית שאנו חיות בה, אז הם משתמשים בגברים שבסביבה שלנו כדי ללחוץ עליהם. אני יכולה להגיד לך שאני איימו עליי גם מהמשטרה וגם מכנופיות הפשע שאמרו לי דרך גבר, העבירו לי את המסר שאם את לא שותקת, אם את לא יושבת בצד, אנחנו יודעים מה לעשות איתך. אז דווקא זה העניין, כן, שמשדרים לנו או מוכרים לנו את הסיסמה של אנחנו ליברלים, אנחנו בעד אישה ואנחנו רוצות שנשים יצאו להפגין, אבל מצד שני הם משתמשים בכל כלי אפשרי כדי לדכא אותנו. וזה מה שקרה לנו באמת, שהם ניסו לדכא אותנו בתור משטרה, אמרו לנו במפורש, התקשרו אליי ואמרו לי במפורש, אנשים מהמשפחה המורחבת שלי אמרו לי שהמשטרה טוענת שאת הסיבה לכך שלא הצליחו להגיע לרוצח שרצח את אחמד דיאב. אז הם מנסים להפעיל את הלחץ שלהם דרך הגברים שיש בחברה שלנו, במשפחה, ואני חייבת להגיד שדווקא אותנו, אנשים, מצריך עוד יותר כוח ועוד יותר אומץ, כי זה מאיים עלינו כל הזמן. שואלת אמליה, היא אומרת קודם כל על האומץ שלכם, כל הכבוד, היא אומרת, ניכר שהמדינה וזרועותיה עושות כאן מניפולציה באמת וולגרית על דיכוי פטריארכלי, כמו שתיארת לנו. האם תוכלי להגיד עוד כמה מילים על נשים פלסטיניות במרחב הציבורי, והאופנים היצירתיים שבהם הנשים לוקחות לעצמם ומנחסות לעצמם את המרחב? שאלה של אנתרופולוגית. אגב, זה חלק מהתזה שלי גם, אני חייבת לציין. אז נכון, ברגע שאנחנו מרגישות ומבינות מה המערכת שמולנו, איזה אנשים, איזה שוטר מולנו ובמה הוא הולך להשתמש, אנחנו יודעות לעשות לנו את המרחב הנכון ולנחס לנו
את המרחב לפי הכללים שלנו. אז נכון ככה שהם מנסים להשתמש בגברים שיש לנו בסביבה, אז מה נגיד אני, אוקיי? ניקח על עצמי, אני יודעת שבעלי תומך בזה, שאחי תומך בזה, ובמקום שאני אתן להם להיות חלק ממה שהמשטרה מנסה לעשות, אני יושבת איתם, עושה איתם שיחה, ודווקא אני לוקחת אותם לצדי, ואז ברגע שהשוטר חוזר בחזרה ומתקשר לבעלי, בעלי אומר לו, תקשיב, זו הזכות שלה, היא לא עושה משהו שלא חוקי, היא אכן, ואז כאילו עוד בעלי לצידי, אז אני משתמשת בזה לטובתי. וגם הנשים שאיתנו גם, נגיד יש מישהי שמתנדבת שגם מאוד אימו עליה, אז מה שעשתה כזה סוג של שיחה למשפחה שלה ולאחים שלה, וביקשה מהם לבוא להפגנה, אז באמת באו להפגנה לראות את מה שאנחנו באמת עושות, וכשראו שאנחנו עושים עבודה מאוד משמעותית למען מה שקורה בחברה, אז הם התחילו לבוא לכל הפגנה. אז אנחנו משתמשות, כל מה שהם עושים נגדנו, אנחנו משתמשים פה לנו, כאילו, לטובתנו. שואלים פה גם איך ניתן לתמוך בכם, איזה תמיכה אתם צריכות, האם ואיך ניתן לתמוך בכם חוץ בצ'אט מלא אנשים ש... אני אגיד ככה, א', אם נדבר על הצד נגיד החומרי, אנחנו לא מתוקצבות, אין לנו תקציבים, כולנו מתנדבות, ואם במידה ואנחנו רוצות לעשות כל פעילות, אז אנחנו מנסות להשתמש באנשים שאנחנו מכירות, שהן יכולות לבוא להתנדב, אז נראה לי שאנחנו נשמח מאוד אם מישהו יש לו יכולת של להעביר סדנה, או הרצאה, משהו שקשור לאקטיביזם, ואיך להתנהל בתור חיראק, מה לעשות, מה לא לעשות וכל זה, אז נשמח מאוד למישהו שיתנדב ויעביר לנו כזה דבר, זה אחלה, זה תמיכה מאוד אדירה. ומצד שני יש לנו את האינסטגרם שלנו, שאנחנו נשמח שתעקבו אחרי הפעילויות שלנו, וגם לעשות לייק ולפרגן לנו שם, שזה גם מחזק אותנו. ובמידה ואנחנו עושים כל פעילות או הפגנה, נשמח לאנשים שיבואו מבחוץ, זה מאוד מעודד אותנו. מצוין, תודה רבה. זה אחד הדברים שאנחנו מנסים לעשות פה, זה באמת לראות איך אנחנו יכולים לחבר איך מאבקים וגילויים של סולידריות. יש כאן עוד שתי שאלות של עופר ועידו, שבעצם שואלים על באמת המעגלים היותר רחבים, ואיך אתם מכניסים אותם, כי באמת עושה רושם שאתם מרחיבות את מעגלי המחאה. שואל עידו, איך מתייחסים מעגלים שונים בחברה שלכם לפעילות שלכם? העירייה היא תומכת בכם, אנשי דת תומכים בכם, ארגוני נשים ארציים, מפלגות? שאלה מצוינת, שבה אני חוזרת לשאלה של עמליה גם, היא מתחברת למה שעמליה ציינה. אז ככה, נגיד אנשי דת, אנחנו לא רוצות לאיים על אנשי דת, כן? אנחנו רוצים שהם ייקחו חלק וגם יאמינו במה שאנחנו עושות, ורוצות שהם יתמכו בנו גם. אז לכן אם אנחנו רוצות לעשות משהו, אנחנו גם יושבים במעגלים יחד עם אנשי דת, מציעים את מה שאנחנו מציעות, מקשיבות, כחלק מלתת להם להרגיש שאנחנו לא באות רק מהמקום הפמיניסטי שלנו ואנחנו רוצות להוכיח שאנחנו נמצאות לו, אנחנו באות לפתור בעיה מאוד רצינית בחברה שלנו, בה אנחנו מאמינות שאם במידה ואנחנו לא נשתף פעולה ביחד, זה לא יתקדם. לכן אנחנו יושבות עם אנשי דת, לג'נה שעביה, הוועדה המקומית של תמרה, אנחנו גם ביקשנו להיות חלק ממנה, כי אנחנו גם רוצות לראות מה העירייה אומרת, מה היא חושבת. בהתחלה היה לנו כזה סוג של התנגדות מהעירייה, כן? היה לה מאוד קשה כחיראק יבוא ויתחיל להציע פתרונות, ואנחנו במקום לקחת את זה בתור
כן, אנחנו נגדכם ובואו נעשה משהו נגד אחד את השנייה. היום אנחנו דווקא בשותפות עם העירייה, ואנחנו רוצות להיות ביחד בשותפות עם העירייה, כדי שהם יבואו ויעשו את מה שאנחנו חושבות יותר לנכון. כי אני אומרת שוב פעם, נראה לי שחיראק הוא המקום היחיד גם בטמרה, וגם נראה לי במעגלים יותר מורחבים, שהנשים בו מחליטות. ואז הראייה שלנו באמת שונה מהגברים. אז אנחנו רוצות להשמיע את הקול שלנו, אנחנו לא רוצים שישתיקו את הקול שלנו, לכן אנחנו עושים סוג של משא ומתן איתם, מה מתאים לנו, מה פחות, מתי אנחנו כן מוותרות, מתי לא מוכנות לוותר. לצערי הרב, הזמן שלנו נגמר. אני רוצה קודם כל להודות לך על השיחה הזאת שהייתה מרתקת ולמדנו המון. דבר שני, אני רוצה לאחל לכם באמת הצלחה תודה בעבודה רבה. ממש ממש אמיצה וחשובה שלכם, ובייחוד תודה רבה שהצטרפת אלינו היום, ותודה רבה לכל הצופים. אנחנו נתראה ביום חמישי לדבר על כתיבה ועזה. תודה רבה רנין. תודה, תודה רבה, ביי. תודה רבה.